כרית בגב אחת. רונור, הופה לאירופה. היי, בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחות להיות כאן. זה מפגש קהילה קצת שונה ממפגשים רגילים ולכן הוא גם מוקלט. אז לכבוד המפגש החגיגי אנחנו נתחיל בתפילה, ואחרי התפילה יהיו לנו כמה סשנים שנוכל לדבר עליהם. אנחנו נציג את עצמנו ורק אחר כך נפתח לשיתופים. מדר, מוזמנת להתחיל עם התפילה. כן, אז ממש שלום לכולן. אני הולכת לשתף איתכן את התפילה, שתראו אותה, תוכלו לעשות אותה. מי שיודעת לשלב את המודרות מוזמנת כמובן, ומי שלא זה לא משנה. אפשר פשוט רק לומר את המשפטים. אנחנו אומרים את המשפטים האלה פעם אחת כל משפט, ובמשפט האחרון זה יהיה 3 פעמים, בסדר? למרות שכתוב 3 כאן. אוקיי, אז אני מתחילה. קוראים לה התפילה הזו, דרך אגב, תפילת זימון מקודשת של נחמה. תודה לאהבה השוטפת את נשמתנו, ברבים אני עושה את זה. מלכדת את כולנו כאחד. אפשר לקחת כמה נשימות עמוקות. תודה לאור הפורח בליבנו, ומשאיל לנו את החסד לשינוי כל הפחדים. אפשר להניח ידיים על הבטן אם רוצים. תודה לחום הקורן מבטננו, מביא שפע לכל. תודה לטוהר הבוהק מעצמותינו, וממלא אותנו באור הכוכבים. תודה לטוב לב השוכן בקולנו, ומרכך את מה שעומד לבוא. תודה לבהירות הזורחת מהכרתנו, בשעה שאנו אסופים בזרועות האינסוף. נניח ידיים על הלב. תודה לנחמה הממלאת את חיינו, ונוגעת בכל מי שנפגוש. כן, כל מי שאנו פוגשים. אפשר לפתוח את הידיים לצדדים. תודה לנחמה הממלאת את חיינו. אפשר לקרב את הידיים, ונוגעת בכל מי. סליחה, הוא מאפשרת אחדות שלמה בכל ההוויות. בלבלתי, נכון? אני אחזור על זה עוד פעם. נפתח. תודה לנחמה הממלאת את העולם. זה העניין. ומאפשרת אחדות שלמה בכל ההוויות. בואו נעשה את זה עוד פעמיים. תודה לנחמה הממלאת את העולם. ומאפשרת אחדות שלמה בכל ההוויות. תודה לנחמה הממלאת את העולם. ומאפשרת אחדות שלמה בכל ההוויות. תודה, בוקר טוב.
תודה סמדר. התכנסנו כאן היום לאירוע חגיגי של הוצאת ספר ונוס. וזה הספר השני ברצף של הנתיב המוזר. לפני שנדבר עליו בכלל, אז נראה את החיבור שלו לפסח, שמפתח 22 ומפתח 55, שני מפתחות שנקראים מאסטר, שגם מלווים אותנו בכלל בתקופה הנוכחית של המעבר, נקרא לזה בין המיצרים, מתודעת העבדות או הקורבנות לחירות. החירות היא קודם כל עצמית, חירות שלנו, להרגיש, מי שיודע, אז 22 מדבר על החוסר כבוד ולרגשות שלנו, וכשאנחנו לא מכבדים את הרגשות שלנו, גם קשה לנו לכבד את הרגשות של האחר. וזה בדרך כלל מה שקורה בכל המריבות, שאנחנו פשוט לא מודעים גם לעצמנו וגם לאחר, והקרבה היא קודם כל שלי עם עצמי. ככל שאני יותר קרובה לעצמי, אני יכולה להיות יותר קרובה לאחרים. וגם מפתח 22 וגם 55, שניהם כאילו מדברים עליהם. ולפני שנדבר על הספר, אז אני רוצה שמעיין תוכל להציג את הנושא של מקורבנות לקרבה. במקום מעבדות לחירות, הפכנו מקורבנות לקרבה, שנראה לי שזה יותר העניין של העצמי בתוך מערכת היחסים. מעיין אליי. כן, אז באמת ה- המקום הזה, שכל עוד אני לא קרובה אל עצמי, אז כשאני בקורבנות, כשאני מתנהלת מתוך הצללים, כשאני בעצם לא נאמנה למי שאני ולא קשובה לעצמי, אז אני נשארת בתוך התדר הזה של הקורבנות. זה מה שמשאיר אותי בתדר הזה של הקורבנות. וכשאני בקורבנות, אני תמיד בתוך מנגנוני ההישרדות שלי, ואני קודם כל לא קרובה לעצמי. ואני לא יכולה להיות קרובה לאחר. זה בחוויה שלי בהכרח שם אותי באיזשהו ריחוק, באיזשהו מקום שאני לא אני, וזה יוצר אצלי את כל דפוסי fight, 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 flight, freeze. כאילו, אני יכולה למצוא את עצמי בכל מיני מצבים שונים, באחד מהדברים האלה, או שאני קופאת ואני לא מגיבה, או שאני נלחמת הרבה פעמים בתוכי, אבל גם באחר, וזה יוצר תדר, זה יוצר תדר לא נעים. אה, ובחוויה שלי זה נע כזה, אין לי איזה תשובה, אני לא יותר מוארת ממישהו אחר. הרבה פעמים בחיים האישיים שלי אני, אני עדיין שם, אני עדיין מוצאת את עצמי בתוך המקומות האלה. וזה חלק מהתהליך הזה, שהמפתחות הגנטיים מאפשרים. זה באמת המקום הזה של לאפשר לזה, קודם כל לאפשר, כאילו הרבה פעמים אני אומרת, אוקיי, עכשיו אני באיזשהו תהליך כזה, וכרגע אני עדיין בקורבנות, וכרגע אני עדיין לא מצאתי בתוכי את האומץ, אז אני שואה עם זה, ואני בתוכי עוברת את התהליך. אבל ברור לי שאני לא קרובה כשאני ככה, שאני לא קרובה ואני לא, שוב, לא לעצמי, וכאילו הקרבה לא מתאפשרת כשאני בתוך הקורבנות, וצריך לעשות את הצעד הזה החוצה מתוך הקורבנות כדי לייצר את הקרבה. היא לא יכולה להיות, אה, בחוויה שלי היא לא נמצאת. כאילו זה לא גם וגם, זה ממש מצב כזה של או שאנחנו פה, או שאנחנו פה, ודרך אגב זה מתחבר לי גם לגוף שלנו שפועל ככה. הוא פועל, או שהוא פועל בריפוי, או שהוא פועל בהישרדות. הוא לא יודע לפעול גם וגם. אז
בגלל זה אנחנו רוצים כל הזמן להחזיר את עצמנו למקום הזה של האיזון. וברצף הוונוס, או דרך המפתחות הגנטיים, אנחנו עושים את זה דרך תהליך ההתבוננות של האפשור, קבלה וחיבוק. זה כזה מה שיש לי, אולי מדר, שירני, טל, אולי יש לכם להוסיף על זה. כן, אולי האנרגיה הקבוצתית הזאת פשוט ממש הבליח לי איזה משהו כזה, כאילו לתת עוד פרספקטיבה בנוסף למה שאת נתת, שבאמת כל הסיפור של המפתחות הגנטיים זה התירוץ שלנו להתעסק באומנות ההתבוננות. אוקיי, שיהיה לנו מספיק מעניין כדי להעמיק את התהליך הזה של האטה, של ההכרה באיכות המתבוננת, ועל מה היא מתבוננת, כל הגילויים שזה מביא עמו. והעניין הזה של קורבנות והתקרבות, זה ממש מגלם את אומנות ההתבוננות בשני המושגים האלה. כי מה אנחנו בעצם מחפשים? אנחנו מחפשים להתקרב אל המקום של הצל. ואיך להתקרב אל המקום של הצל? בניטרליות, נכון? בלי לשפוט אותו. בשהייה ליד, בחיוך ליד. כן, אתם זוכרים את תפילת הפתיחה תמיד בכל הרצפים, יש תפילת פתיחה, וכל רצף, ריצ'רד שם מסביר את מה זה הפוגה בעצם. כן, זה להביא את האיכות של החיוך הזה ליד המקום המקובץ, המתנגד, אז בעצם, פתאום אני קולטת שהקורבנות זה הרי אותו מקום מקובץ בתוכנו. וההתקרבות שלנו אליו זה המוכנות שלנו לשהות לידו, בלי להתחיל להטיל עליו ביקורת, בלי להתחיל לנסות לשנות אותו, בלי פשוט לקבל אותו איכשהו. ומתוך הקבלה של איכשהו, ההתקרבות הזאת מביאה איכות של אהבה לתוך המקום המקובץ. והאיכות של אהבה, זה מה שהיא עושה. מה היא עושה? היא מקרבת את הקורבן. היא מקרבת אותו. בוא אליי, בוא אליי. ואז הוא בא, ומשהו קורה, עד שהוא גם רוצה להתקרבל, כן? כמו החיה, הנמר הזה, הסוער. אז פתאום ראיתי את זה, שבעצם בתוך מקורבנות לקרבה, זה בעצם הגילום של אומנות ההתבוננות, במילים האלה עצמם. תודה. ועוד משהו קטן שאני אוסיף מהדברים שלך, סמדר, זה שזה דורש ממני, מאיתנו, הרבה הרבה רכות. שזה אחת האיכויות שיש במפתחות הגנטיים, 4 עקרונות. אז אחד העקרונות זה רכות, זאת אומרת, הרכות, המוכנות להיות ברכות, היא מאפשרת לי באמת להתקרב אל עצמי ואל האחר. כמה רכות, כמה האיכות הזאת היא נדרשת, ואני צריכה להיות בעירות אליה, בהתכווננות אליה. תודה מעיין וסמדר על השיתוף. עכשיו אני רוצה קצת לפתוח את זה לכולנו. אז בגלל שאנחנו די הרבה, עדיין נצטרך קצת לעמוד בזמנים, אז שכל אחד יוכל להגיד במילה אחת את השם שלו, בלי שם משפחה, פשוט שם, ומהו חופש בשבילו, אפילו במשפט. אם אנחנו אומרים שקורבנות זה הצל, כאילו נקרא לזה עוף, אז מה זה העון? כאילו מה זה, זה שני מצבים של או קורבנות או חירות, אז מה זה חירות עבורי? כי קורבנות אני מתארת לעצמי שכולנו יודעים מה הם קורבנים, אז אני אתחיל. טל, חופש עבורי זה להיות מי שאני. פשוט תפתחו אותם, תגידו את השם, ומה זה חופש עבורכם. נורית, וחופש עבורי נראה לי זה קבלה.
אני מזל, חופש בשבילי זה שייכות, הייתי אומרת, חיבור לעצמי. חני, וחופש עבורי הוא קשור לגוף, זאת אומרת להרגיש קלות, להרגיש כמו, עולה לי הדימוי של לצוף בים, אז מין קלות כזאת זהו, זה בערך מה שאתה יודע. היי, אני פלורה. חופש עבורי זה כל מה שאמרתם, פלוס בחירה פנימית חופשית. תודה. חירות בשבילי זה לעשות לעשות את הדברים בלי לחשוב מה יחשבו עליי, או האם הרושם הוא מספיק טוב, אלא באמת כמו ציפור שעפה לאיזה כיוון שהיא רוצה ומתי שהיא רוצה, אז זה חירות בשבילי. לא הגעתי לזה עוד לגמרי. תודה. איילה, חופש בשבילי זה לעשות מה שאני רוצה. כל מה שאני רוצה בכל רגע נתון. אני אפרת, וחופש עבורי זה לקבל באהבה את כל מה שמגיע, ולראות את הכל כחלק משלם אחד. אני אור, וחופש עבורי זה להצליח להביא את האמת שלי, כמו שהיא. אני שרון אור, וחירות בשבילי היא חירות מהאוטומטים שלי והדפוסים שלי. שירני, חופש עבורי זה לא לפחד להיות מי שאני בכל זמן, בכל מקום, מול כל אדם. שלום, אני ארז, אין לי מצלמה, מתנצל. החופש עבורי זה גם להיות וגם מבחינת לעשות, להיות מי שאני ולעשות דברים שהייתי רוצה לעשות. שלום, שמי סמדר, דבורה, חופש עבורי זה אי היצמדות. אני אקריא מהצ'אט, אז חגית הילם, לא יכולה לענות לדבר כרגע, והחופש עבורה זה קבלה להיות אני. ומישהו נוסף רוצה לכתוב או להגיד? עבורי חופש זה אהבה עצמית. אהבה וקבלה עצמית. שלום, אני עדי, ואני חושבת שחופש בשבילי זה התמסרות, אפילו כניעה, קבלה והתמסרות.
דורלין משתפת שחופש עבורה זה התלות. ואני אסכם שנייה את כל מה שנאמר כאן, שבעיקרון כל אחד מאיתנו יש לו את נקרא לזה שאיפה, להיות בחופש או להיות בחירות פנימית, שגם אחר כך זה בא לידי ביטוי באופן חיצוני. אחד הדברים שרצף ונוס בעצם מאפשר לנו, זה לראות את כל המערכות היחסים בחיים שלנו כהשתקפות עצמית. שאני קודם כל עובדת על עצמי, או שנקרא לזה עובדת על עצמי מבחינה הזאת שאני מסתירה מעצמי דברים, אז אני פשוט לא מודעת לחלק גדול ממה שקורה בתוכי, ואני פשוט משליחה את זה על האחר. ברגע שיש מערכת יחסים קרובה, וזה לא משנה מי, זה יכול להיות ילד, בן זוג, חבר, אז יש לי תמיד פידבק. אני תמיד רואה את המצב הפנימית שלי כהשתתפות במערכת היחסים. ורצף ונוס בעצם מתחיל איפה שרצף ההפלה נגמר, כי כל המסלול של המפתחות הגנטיים, דרך אגב, התחיל בוונוס. ריצ'רד רד, שהיה תלמיד נקרא לזה מוצלח של רע, שהיה מייצג של הייצור האנושי, הוא פשוט לקח את הידע שהיה קיים, נקרא לזה בכל העולם אפילו, נקרא לזה ככה, ופשוט שזר את זה, הוא עשה איזושהי אינטגרציה כלשהי בתוכו, ובאיזושהי הבלחה של, אני לא יודעת, נקרא לזה הערה כלשהי, אבל היה לו איזשהו אירוע מסוים, שככה בעצם רצף ונוס נוצר, מתוך איזושהי התבוננות פנימית שלו, או מתוך משהו שקרה מתוכו, ורצף ונוס זה הרצף הראשון בנתיב המוזר, בעצם שממנו הוא התחיל את ה-contemplation שלו, את ההתבוננות שלו. ההתבוננות שלו היא דרך מערכות יחסים, ואם תשימו לב גם השמש שלו, זה ברבע הדואליות של מערכות היחסים, אז זה הלימוד שלו. בעיניי זה כאילו, זה המהות של המפתחות הגנטיים, זה קודם כל פתיחת הלב. ופתיחת הלב היא קודם כל לעצמי, כשאני בלב פתוח, ואז אני יכולה להיות בלב פתוח לאחר. וככל שאני יותר קרובה למהות שלי, למי שאני, אז יש לי את האפשרות גם לראות באחר את מי שהוא, בלי לנסות לשנות אותו, ובלי לנסות לשנות את עצמי אפילו. וככל שאני יותר בקבלה עצמית, אין לי את הצורך גם לשפוט את עצמי וגם לשפוט את האחר. והייעוד, שכך בעצם רצף ונוס מתחיל, זה ייעוד במערכת יחסים, שזה גם הייעוד שלי, וזה משהו שהוא לא מודע, זה משהו שמקרקע אותי פנימה בתוך הגוף הפיזי, וקורן מתוכי, זה כאילו הארומה שאני באתי לתת כאן לעולם, או לקרון כאן, וממש ברצף ונוס אפשר לראות גם מי האנשים שאני מושכת לחיים שלי, מי שמכיר את העיצוב האנושי זה הירח, וגם את ונוס ואת מרס, שזה שני כוכבים שנמצאים ברצף, גם במודע וגם בלא מודע, שזה ממש הדפוסים שהוטבעו בנו, אם זה בגיל הילדות, ואם זה בנערות, ואחר כך כבוגרים, אז רצף ונוס ממש מקלף את השכבות, אנחנו נכנסים פנימה לתוך המהות הבסיסית שלנו, לתוך הקור שלנו, על ידי זה שאנחנו לאט לאט מגלים את הדפוסים שלנו. קודם כל את הדפוסים המנטליים, יותר קל לנו לראות את עצמנו, איך אנחנו באים לידי ביטוי בעולם, אחר כך את הדפוסים הרגשיים, שזה משהו שיותר תמון בנו בגיל היותר צעיר, ואז ממש את הילדות שלנו, על כל ההתניות שספגנו בבית, כמו שאומרים כל אדם הוא נוף מולדתו, כל ההתניות שהוא קיבל בילדות זה גם הדפוסים שלו, וזה גם ההגנות שלו, ובסוף זה באמת הפצע המקודש שכל אחד מאיתנו הגיע לכאן בשביל להתמיר, גם בשביל עצמו, אבל גם בשביל הכלל, שזה בסוף הופך להיות השליחות שלנו, השליחות שלנו בעולם. וזה בקצרה כאילו רצף ונוס מבחינת התחנות, או הנורמה שייכנס פנימה לתוך הספרות, אבל בעיניי זה כאילו באמת המהות של המפתחות הגנטיים, זה ההתבוננות, זה היכולת שלנו להתבונן בעצמנו קודם כל, במה שמפעיל אותנו, ואיך אנחנו פועלים, ואחר כך איך זה מוקרן החוצה במערכות היחסים שלנו. אני חושבת שאפילו ריצ'רד אומר את זה שהאינדיבידואליות, מה שאנחנו כל כך רוצים להיות אינדיבידואל, ואף אחד לא יגיד לי מה לעשות, ואני רוצה להיות אני, אז זה נכון, ובמקום הראשון שאנחנו נפגוש את זה, זה עם האחר. ואם אני מאפשרת לעצמי להיות מי שאני, אני גם מאפשרת לאחר להיות מי שהוא. אז אם מישהו רוצה כאילו להגיד איזו מילה אחת, אני מכיר את רצף ונוס, אם זה משהו שהיה רוצה איזושהי שאלה לשאול, לפני שאני פשוט ממשיכה, או בכלל ממשיך במפגש על הרצף עצמו. כל המפתחות הגנטיות. אולי אני רק אוסיף שהסיפור של רצף ונוס הוא מוגדר כ-The Hero's Journey, אוקיי? כאילו מסע הגיבור או הגיבורה. זה מסע שמקלף בצורה הדרגתית את כל המעטים
שעוטפים את המקור של הסבל האנושי שלנו על הפלנטה הזאת. כל אחד מאיתנו ברגע ההתעברות מקבל את מה שאנחנו קוראים לו הפצע המקודש. זה הרגע שבו אנחנו מוטבעים בחלק מהפצע הקולקטיבי של כל הבריאה הזאת, של כל הקיום של הבריאה הזאת, ועלינו לקחת חלק ממנו מתוך המקום הזה של ערבות הדדית. כן, כי אנחנו כאן חלק מרבים, וכל אחד מאיתנו לוקח את האחריות שלו בתוך הדבר הזה. והאמת היא, זה נורא מזכיר לי גם את פסח איכשהו, כל הדבר הזה, כאילו, העניין הזה של היציאה הזאת ממצרים, כן, מה זה היציאה הזאת ממצרים? זה ה-Hero's Journey, זה המסע הגיבור או הגיבורה שלנו, לצאת מתוך השממה, מתוך העבדות, מתוך הסבל האנושי, אל תוך המצב של החירות הזה. וכל המסע של הוונוס, שהוא כמובן, אי אפשר להפריד אותו משאר הרצפים, כן, בואו, כאילו, זה הכל מסלול אחד, אבל החלוקה הזאת הוא בהחלט הלב של כל התהליך, והוא מפרק אותנו, כמו שטל אמרה בצורה כל כך יפה, הוא מפרק את הכל המעטים שנצברו לאורך הגדילה שלנו, כן, מהרגע שנולדנו לילדות שלנו, לשנות הבגרות, כאילו הנערות, ואז הבגרות שלנו, כל הדבר הזה, המסע הזה מתחיל לקחת אותנו לתיקון של הדבר הזה, בעצם זה מסע של תיקון גלגול, כן, כי המפתחות הגנטיים נשענים על יסודות שהם מרובים, כן, גם העיצוב האנושי, אבל גם שטיינר, כאילו יש לו, הוא נשען שם על שטיינר, ושטיינר הגישה שלו, זה בין היתר, זו גישה מאוד רחבה והכל, אבל העניין הזה של מחזורי ה7 שנים, הסייקל הזה של 7 שנים, שכל התאים בגוף מתחלפים הרי, כן? אז גם אנחנו מתפתחים ככה, כל 7 שנים, כשאנחנו נולדים, יש גוף אחר שמתהווה, שעובר סוג של התהוות. הגוף הפיזי שלנו ב7 שנים הראשונות, הגוף הרגשי שלנו ב7 שנים שאחרי זה, כן, עד גיל 14, ואחר כך עד גיל 21 זה הגוף המנטלי. זאת אומרת שאנחנו נשענים על ההבנה שהגלגול בכלל מתחיל רק בגיל 21. ועד שאנחנו מתחילים את הגלגול שלנו, מהרגע שהתעברנו, ששם הפצע הכי רציני יושב, מלא מעטים נאספים, ואנחנו בתהליכי ההתבוננות מתחילים לפרום אותם עוד ועוד, פשוט הולכים אחורה בכאילו רגרסיה כזאת, כמו היפנוזה כזאת, בתהליך ההתבוננות, מתחילים לפרק אותם, עד שאנחנו מגיעים אל הפצע הרציני ביותר שנמצא בחיים שלנו, מקור הסבל האנושי שלנו. ומספיק שנצליח לרפא קמצוץ מאותו פצע, הוא הופך להיות השליחות המשמעותית ביותר שלנו בעולם. תמיד זה כך, זה הכל הפוך על הפוך, כן? הפצע הכי חזק הופך להיות הדבר הכי גדול. אז רציתי רק להוסיף קצת יותר על אוקיי. תודה. אני רוצה להוסיף שמעבר להבטחה ולמה לפוטנציאל שיש בלהיכנס לתוך הזרם הזה של המפתחות הגנטיים ושל הרצף הוונוס, עבורי זה ממש דרך חיים, זה דרך להגיע אל עצמי ולעשות את הקילוף הזה ברמות מאוד עמוקות, בלי, אבל ברמת מודעות חדשה, שהיא נותנת לי איזשהו מרווח ביני לבין הסיפור של החיים שלי, מאפשר לעשות את השחרור הזה מהסיפור, מהעבר, ולראות שיש בתוכי את הכוחות ואת העוצמות. הוא באמת נותן לי כלי להיות מי שאני. לאט לאט, עם הרבה סבלנות, יש פה
פוטנציאל גדול לעבודה עצמית. תודה, מאי. רני, את רוצה לשתף משהו? או מישהו על ונוס? מי שעשה, מי שלא עשה, יש שאלות כלשהות על ונוס. לא ממש הסברתי. כי בספר זה הרבה יותר מוסבר, ובכלל במצגות. שאלה אם... אני רוצה להגיד שאני לא עשיתי, ואני עכשיו לומדת עם חני ועם מעיין את רצף ההפעלה, ומה שנראה לי קוד עם הספר הירוק, אני קוראת לו של סמדך, ומה שנראה לי קודם מאוד מאוד רחוק, הפך להיות מאוד קרוב, זה נראה כאילו משהו שאני לא מבינה, משהו ארטילאי כזה. אז חוץ מזה שאני אומרת, וואי, אם אני אזכור או לא אזכור, אם צריך זיכרון לנושא של רצף הוונוס, אני די סומכת, אני פשוט רואה מה אני עוברת ואת השינויים שאני עוברת, שכאילו יש איזה קבלות לגמרי, אז אני סומכת, זה מה שאני מנסה להגיד. תודה. תודה, חני. רק רוצה להגיד שהמפתחות הגנטיים בעיניי זה לא ידע מנטלי. קודם כל נועד בשבילנו, בשביל להעיר את הגוף. לא הגוף שלנו שומע. איך שאנחנו מדברים על עצמנו, איך שאנחנו מדברים על אחרים, זה כל הזמן ספק. כל דבר שמישהו אומר על עצמו או על האחר, לפעמים זה אפילו מחשבות שלנו, אנחנו לא צריכים להביע את זה בקול. אז גם כשאנחנו שומעים איזושהי מצגת או שיר או איזו תפילה, אז הגוף שלנו ספג את זה ובעצם משנה את ה-DNA. כאילו זה ממש הפעלות פיזיות. אז ככל שאני יותר נעימה אל עצמי, אז אני גם הרבה יותר רכה אל אחרים. אז כל הדיבור הפנימי וגם החיצוני משתנה. אז לא צריך לזכור שום דבר, מספיק שהבנו את ה... זו תובנה אחת, כבר משנה את כל ההתנהגות, אז אין שום צורך לזכור, רק לספוג. את מה שעושה לך טוב. כמובן, מה שלא עושה טוב, לפלטר אני אשמח לשתף אם זה בסדר. אני עוברת עכשיו את רצף ונוס עם טל ועמית, שמדריכות אותנו. זה אחרי שעשינו את רצף ההפעלה, התחלנו באוגוסט, ועכשיו אנחנו לקראת הסיום של ונוס. מבחינתי זה מסע משנה חיים, וזה גם מאגד את כל הידע הרוחני שהתעסקתי איתו שנים. עכשיו זה בא לי בול בזמן. עוד חלק כבר שמעו את זה, אני גיליתי שעברתי פגיעות מיניות בילדות שלי, ושהפוגע העיקרי זה אבא שלי, ב13 שנים האחרונות. ואני מרגישה שהרצפים האלה, הם פשוט מלווים אותי בתהליך של לקראת השיחה עם אבא. ולעשות את זה בצורה גם אסרטיבית וגם אוהבת עד כמה שאפשר, וגם אני מרגישה שאני עוברת, כאילו שהרצף מלווה אותי לעשות את המסע הזה, ביחד עם האחיות והאח שלי, כאילו, בדרך כלל מסע כזה מנפץ משפחות, ומפרק, ובגלל שאיבדתי את אמא שלי לפני 24 שנים בתאונת דרכים, וזה כבר ניפץ אותנו, אז מאוד חשוב לי לעשות את התהליך הזה בצורה שמחברת ולא בצורה שמפרקת. ואני מרגישה שהמפתחות הגנטיים, יש בהם חוכמה כל כך כל כך עמוקה וגדולה, הם גם מתחברים לתדר של הלב, ואני מרגישה שכל הזמן הדרך מתגלה לי דרכם, בעזרתם. כל הזמן עוד שלב בתהליך מתגלה, וזה מדהים איך שהתהליך הזה קורה. אני לא יודעת להגיד את זה, אבל אני פשוט מרגישה את זה, זה פשוט עובד בכל כך הרבה רמות, ופשוט הדרך נפתחת. זהו, זה משנה חיים, ואני ממשיכה, אני מקווה לרצף הפנינה, אני משערת שזה גם יעזור לי בתהליך הזה, אז המון המון תודה. מרגש. אפשר לשאול שאלה? אני הייתי רוצה לדעת מה זה השליחות שאתן מתכוונות. ברור לי שפרק
הפצע, זאת אומרת, אני אלך הפוך, מה שאני ככה למדתי ואני יודעת, כשאנחנו לומדים מה הכי קשה לנו, מה אנחנו, שזה לכאורה פצע, משם אנחנו אומרים שזה מה שאנחנו צריכים לעסוק בחיים, זה הייעוד שלנו, זה השליחות נקרא לזה. איך אתן קוראות לזה השליחות? כי הפנינה, מבחינתי, הבנתי שהפנינה היא בעצם השליחות, סוג של. אז אני אשמח ככה לעשות סדר, כי אני כן עברתי את רצף ההפעלה, רצף ונוס, אני עוד לא ממש צללתי לתוך זה, חסר לי את העבודת עומק של הדברים, אז אני אשמח לדעת. סמדה, את רוצה לענות או שאני אענה? אני אענה ואחרי זה אני אתן גם סמדה אם רוצה. בעיקרון סוף רצף הפנינה, סוף רצף ונוס זה תחילת רצף הפנינה, פשוט משולב אחד בתוך השני. באמת הפצע שלנו הוא המקום בעצם הכי, שאנחנו לא רוצים לחשוף, שאנחנו לא רוצים שידעו, או שמה שאנחנו לא רוצים לגלות גם על עצמנו, לא הפצעים שלנו, אף אחד לא רוצה להגיד, הפצע שלי למשל זה מפתח 6, זה אימות, אני לא אוהבת להתאמת עם אנשים, וגם לא מרגישה בנוח עם זה, וגם הקו שלי זה בושה, אז השילוב של המפתח והקו פשוט יוצרים איזשהו סוג של חסימה פנימית. ברגע שאני לא מוכנה להודות לפני עצמי אפילו, שאימות זה משהו שהוא לפעמים גם חיוני עבורי, זה משהו שאני נהנית ממנו באיזושהי צורה, כי זה מחיה אותי. אבל הצורה שאני מתאמתת היא כאילו אחרת, אז אני כבר לא מתאמתת בשביל להוכיח שאני צודקת, אבל אני גם לא רואה את זה בתור השליחות שלי עדיין. אני פשוט רואה את זה בתור קבלה אישית של מה שאני, הוא חלק ממני. כשאני לא דוחה חלקים ממני, או לא מסתירה אותם, אז גם הבושה הופכת להיות המתנה שלי, שזה הומור, כי אני יכולה לצחוק גם על עצמי, לא איזה צחוק כאילו של איזה מצחיקה, אני כאילו באמת לצחוק על כל מה שעברתי בדרך, ולראות בזה כחלק מהשליחות שלי להביא את עצמי לעולם, וגם לא להימנע מעימותים. ככל שאני יותר עצמי, ויותר שאני מודעת לפצע שלי, או לפצעים גם של האחרים, בדרך כלל הפצעים שלי גם מחוברים לפצעים של האחרים, קיבלנו אותם ביחד, אז אני יכולה גם להיות במתנה, כשבפנינה אני לומדת בעצם מה זה השליחות שלי. שהשליחות שלי זה משהו שמתפרץ מעצמי, כאילו זה לא משהו שאני יכולה לעשות אותו, אלא זה משהו שקורה כאילו מעצמו, ואז זה בעצם היכולת שלי לראות בצורה אסטרטגית, שמהפצע של הבושה יש כאילו גם פצע של הכסף, שהכסף זה פשוט התמכרות לעבודה, אז פשוט לראות שהצורה שאני רואה את הדברים פשוט בצורה אסטרטגית, וזה מה שקו 3 יודע לעשות, יודע להפעיל את הדברים, והדיפלומטיות, אני לא חושבת שאני הכי דיפלומטית בעולם, אבל עדיין במאוד שלום עם עצמי, וכשאני בשלום עם עצמי, אז אני גם בשלום עם הסובבים אותי. אז השליחות שלי בעצם זה משהו שקורה מעצמו, שזה לא יכול להגיד שזה המפתח והקו, אלא פשוט כולי ביחד, אני לא יכולה להפריד כל הזמן. אנחנו עושים את זה בצורה נורא נחמדה, שהנה זה מפתח, הנה זה קו, אבל בעיקרון כל המהות שלי קורנת אחרת, זה ממש תדר שונה. אם אני בתדר של קורבנות, של עוד פעם אני התאמתתי, ועוד פעם אני נכנסת בכאלה זה דלתות סגורות, או לא יפה, הנה אני יכולה לפתוח את הלב, אני יכולה להתאמת, כמו קורא לזה ממש מחול חרבות כזה, כאילו אימות נעים יותר, ואז אני גם יכולה להוריד את החרב, פשוט לא להתאמת, אלא פשוט להביא את עצמי ולהגיד, זה מה שהרגשתי, הרגשתי בושה, הרגשתי חמלה, פשוט להביע את עצמי כפי שאני, ואז אני פחות נתקלת באימותים, בלי שום קשר. אני פשוט, המתנה קורנת מעצמה, זה לא משהו שאני יכולה לעשות חוץ מלהיות מי שאני, גם בצל וגם במתנה. ככה אני לפחות רואה את זה. סמדה, את רוצה להוסיף או לחדד? כן, אני רק אומר שאתם יודעים, אף ספירה לא עובדת בצורה עצמאית. זאת אומרת, החלקים, אנחנו כן עושים התבוננות פר מפתח, כן, כי אחרת זה בלגן. אבל בגדול, האינטראקציה של כולם היא בו זמנית. זאת אומרת שלעשות דיכוטומיה מוחלטת, מה זה כל דבר, המים נורא אוהב את זה. הוא נורא אוהב לעשות את החלוקה הזאת. אבל אני בעצם מזמינה אותנו להיות קצת יותר גמישים במקום הזה, אוקיי? עכשיו, השליחות עצמה, שזה הליבה, פצע הליבה, כן? ספירת הליבה. בוונוס היא מסתיימת בליבה, ובפנינה היא מתחילה כשליחות, אוקיי? היא בעצם ספירה שמחברת בין שני גופים. היא מחברת בין הגוף הרגשי לבין הגוף המנטלי. אז זה שער.
זה שער, אוקיי? ועד שהגוף הרגשי לא עובר את ההתרה המסוימת שעליו לעבור, המעבר לגוף המנטלי הוא יותר אמורפי, הוא יותר מבולבל, הוא כאילו אנחנו לא מבינים מה קורה. היות וזו ספירה שהיא לא במודע שלנו, היא נקבעה לפני הלידה שלנו, היא בעומק של העומק של העומק. היא בעצם מנהלת אותנו, באמת. ספירת הליבה מנהלת אותנו, מתחת לכל שאר הספירות האחרות. כאילו יש את ספירת ה-SQ למי שעבר, אז היא מתחתיו, ומביאה את עצמה. ה-EQ היא מתחתיו, והיא ממשיכה לדבר. ה-IQ היא מתחתיו וממשיכה, זאת אומרת, היא לגמרי מחלחלת וגם לתוך רצף ההפעלה. כל מהפתחות של רצף ההפעלה היא נמצאת שם, במעמקים ומנהלת את העניינים. אז אתם מבינים, זה לא תהליך קצר, נכון? לפרום את המקור של הסבל האנושי שלנו על הפלנטה. זה תהליך. למרות שהכל קורה בכאן ועכשיו, כן? אבל עדיין ברוויה האנושית זה תהליך. והתהליך הזה הוא קורה, והוא קורה, ויש פרימה. וברגע שיש פרימה, פתאום יש הבנה לגבי מה זאת השליחות הזאת. אוקיי? לי ספציפית גם כן, יש מפתח לא פשוט, מטבעת האילומינטי, 44 בקו אחד. זאת אומרת, פצע הדחקה, 44, הוא מדבר על הפרעה, לא? איך מגדירים את נכון? הפרעה ובמתנה הוא שיתוף פעולה, וברמה של ה-CD הוא סינרכיה. זאת אומרת, הוא אחד המפתחות לצד 25 ו-55 שבאים לשנות את ההתנהלות בעולם החדש. כן? יש כמה מפתחות מפתח, והוא בהחלט נמצא שם בקטגוריה משמעותית, כי 44 לקח לי מלא שנים, תשמעו, אני הרבה שנים עושה את המסעות האלה, לקח לי מלא שנים להתעורר לשליחות של הפצע, אוקיי? ואני אפילו לא ידעתי למה אני מנחה את המסלולים האלה של המפתחות הגנטיים, אבל אחד מהסיבות המרכזיות זה בדיוק לפתוח את כל השיתוף פעולה הזה, לאפשר לכל האנשים להתעורר למתנות הייחודיות שלהם דרך המעגל, כי 44 זה מעבר מהיררכיה מעגלית, מהיררכיה אנכית להיררכיה מעגלית, כן, כמו הכוורת, שכולם למען המלכה, כן, כולם למטרה משותפת אחת. אז המפתח הזה ממשיך להיחשף בפניי עוד ועוד ועוד, ואני, יש לי זיכרונות ממש מעידנים קודמים על דברים שנעשו במקום ה-so called אילומינטי שאתם, כן? כל הדבר הזה, כל הבחישה בגדרה הזאת של הכוחות, power to be, כן, הכוחות החזקים האלה שמנהלים את העולם והם משתמשים בכוח השררה, הם משתמשים בהפרדות, בהיררכיה מאוד מאוד ברורה. אז בשבילי למשל, השליחות זה להעביר רצף פנינה. צורך העניין. כי רצף פנינה בא לתת התנהלות של החברה החדשה, העסקים בעולם החדש. איך ההיררכיה נראית בתוך העסקים החדשים האלה? איך התפיסה של הקיימות בכלל יכולה לבוא לידי ביטוי, כן? זה בעצם, זה כאילו, זה חלק מהשליחות. עכשיו, כמו שטל כל כך יפה אמרה, אנחנו לא שולטים בזה, כי זה מפתח לא מודע, אוקיי? איפה מזל? הנה. זה אנחנו לא שולטים בשליחות. זה מפתח לא מודע, אנחנו יכולים אבל להתבונן עליו. יכולים להכיר בו ולתת לו את הספייס שלו. עכשיו, את העלית עוד שאלה מזל, את דיברת על הפנינה, שיש את השליחות ויש את הפנינה, אלה הם שתי ספרות שונות. אוקיי? לא, את עשית סדר מאוד יפה, שהבנתי, כי אמרתי פצע הוא הרי הליבתי. נכון. בנקודת ההתחלה, אז אמרתי, למה פתאום הפצע, השליחות נמצאת בסוף בוונוס, אצלי זה 7-3, דרך אגב, אז אני אומרת לעצמי, ויש לי גם 44 ביהוד,
ועוד יש דברים דומים, אבל אז עשה לי נורא יפה, כאילו זה פתאום אמרתי, זה נכון, כאילו בעצם אנחנו מסיימים את כל הזה, ואז השליחות מגיעה בתוך הפנינה. כן, כי משם בעצם הפצע שאנחנו יוצא. מקבלים מהלידה, מהרגע הלידה, כשאנחנו מקבלים את הפצע, כשאנחנו מרפאים אותו, הוא הופך להיות המתנה שלנו לעולם, הוא הופך להיות הדבר שאנחנו אמורים לתת לעולם. אבל הפנינה יש לה תפקיד אחר. הפנינה עצמה במרכז, היא מתעוררת כשכל שאר המפתחות לגמרי פועמות. כשתגיעי למסלול הזה, את תראי מה ריצ'רד אומר על הספירה הזאת, איך לא לעשות עליה הגות, איך לא כאילו להתעסק איתה יותר מדי. כאילו יש שם איזה משהו שם חמקמק, היא פשוט מראה את עצמה במציאות שלנו. יש בה משהו נורא מיוחד. כן. ואדם, את רוצה אבל לספר על הספר של ונוס, כי פנינה עדיין לא הגענו. עוד לא הגענו לספר. אוקיי, אז תדעו לכם שזה פרויקט שוואו, כבר כמה שנים in the making, כן? תרגמתי אותו, ואז שרון אור המהממת, ואני חברנו ביחד לפני חצי שנה, לא יותר, כבר 7 חודשים, 8 חודשים, לא יודעת. שרון אור היא העורכת, היא כאן נמצאת, תראו אותה. תעשי ככה שלום, שיראו אותה. אני בדיוק הנחיתי את הוונוס, ואמרתי, טוב, אני יעלה על הגל של הוונוס, וכל חודש אני אקרא את התרגום שעשיתי, ואז אני אעביר את התרגום שלי לשרון אור, והיא תערוך אותו, וככה נתקדם, וידעתי שתוך חצי שנה הספר יהיה מוכן לשלב הבא שלו, וכך עשינו, מדהים. אז עברנו את כל הרצף, תוך כדי התרגום והעריכה, וההתבוננויות המשותפות, ועברנו את כל התהליך שהוא מאוד עוצמתי, מאוד עוצמתי, כי עוד פעם, כמו שאמרתי לכם, מסע הגיבור זה במדריך הזה, זה כאילו, זה הדבר. ועכשיו אנחנו בשלב ההגעה. והיות והעלויות הן גבוהות, אז אני אמרתי, אז טל אמרה, בואו נעזר בקהילה. בגיוס של העניין, כדי להוציא את זה, כמו שעשינו עם הספר הגדול, כאילו עם הספר של המפתחות הגנטיים, שזה ממש היה, זה דרש התגייסות באמת רצינית, כי זה הרבה יותר, אבל בקיצור, אז יש אפשרות, אנחנו בשלב ההגעה שמעייני נמצאת כאן, ועוד עמוס, שהם שני ההוגים שלנו, המדייקים את העניין. בדיוק קיבלתי לפני כמה ימים את כל התמונות של הספר, מהבינלאומי, כדי שאני אתרגם אותם, וחני, שהיא נמצאת כאן, חני בן אהרון המהממת, היא המוציאה לאור של הספרים. אני הכתרתי אותה, מוציאה לאור של הספרים, היא הוציאה לאור את הגאונות, ועכשיו אנחנו נוציא את הספר האהבה, וחני הולכת לחלוש של כל הדבר הזה, זאת אומרת, בין התמונות, הכריכה, הפונטים, הצבעים, ההגעה, אנחנו ככה מסיימים את הכל כשנסיים, והכל הולך להתלכד להוצאת הספר. יש לנו כבר בדפוס, הכל, כן, זה מאוד מרגש, מאוד מאוד מרגש. בכלל לעשות פרויקט כזה של כל המדריכים, שמדריכי נתיב הזהב, כן? אתם יודעים שבסוף השנה יש את המסלול האחרון שהולך לצאת לאור? שמעתם על זה? אז תדעו שיש עוד מסלול רביעי שקוראים לו Star of Pearl, כאילו כוכב הפנינה, ככה הוא נקרא, והוא הולך לצאת לאור, ובקיצור יהיה בסופו של דבר, בטוטל יהיו 4 ספרים, אבל עכשיו אנחנו בספר השני, בספר האהבה, שהוא הספר הכי עבה, כי יש בו 6 ספרות, 5 מסלולים, ועוד פרקים בהתחלה של המבוא והסיכום של הסוף. תמיד יש בספרים האלה גם את המילות העצמה, כן, כמו מילון כזה, כי אנחנו לומדים שפה חדשה, לוקח זמן עד שאנחנו מבינים את כל השפה הזאת שנים, ואז תמיד אפשר להיעזר בכל הספרים יש לכם מילון, אתם תמיד יכולות להיעזר במילון שיש, וזה אותם פירושים לאותם מילים. נראה לי, אמרתי את הכל נראה לי. לא? סמדר, אני יכולה להוסיף משהו? אני אשמח, כן. הקול שלי לא משהו היום.
אז כן, זה באמת בשורה מאוד מאוד גדולה שיש לנו את הספר. בתור מישהי שעשתה את הרצף הזה כמה פעמים, אז הספר הזה ממש היה חסר לי. ממש, כאילו, אני חושבת שזה היה ממש לאסוף כל פעם מחדש את החומרים. ועבורי אני עברתי את זה כמה פעמים, וכל פעם משהו אחר בתוך המערכות יחסים התגלה לי. פעם הראשונה שעברתי את הרצף, אז זה היה בהקשר הזוגי. כאילו הרגשתי שעברתי איזושהי טרנספורמציה מטורפת של 360 מעלות, שבכלל לא ציפיתי לה. כאילו הלכתי ממקום של סקרנות ובכלל לא ציפיתי, ומשהו בהקשר הזוגי עבר תהליך מטורף. נפתחו שם, ממש הרגשתי שכמו, כאילו פיצוח של המון דברים שקרו לי בחיים שלא הבנתי אותם, למה התנהלתי בצורה מסוימת בתוך מערכות יחסים, ופתאום ראיתי את הכל מתפצח לי, כאילו כמו חידות כאלה, שכל ספירה גילתה לי איזשהו פיצוח של איזושהי יחידה, שלא הבנתי למה עשיתי ופעלתי בצורה מסוימת. זה היה הפעם הראשונה, ובפעמים האחרות אני יותר הרגשתי את הרצף של הוונוס בהגשמה שלי בחיים. כי בעצם כל הדבר הזה של להביא את עצמי לעולם, להוציא את עצמי מהמערה החוצה, בשבילי זה האתגר הכי גדול בחיים. אני פרופיל 2-4, ובשבילי מצד אחד 2 זה כל מערכות היחסים שלי, ומצד שני 4 שהוא אוהב להיות בחברה, אבל הוא גם שם חומות ויוצר המון חסימות מהפגיעות שלו. אז כל הרצף שלי מלא 2 ו4, אז בעצם כאילו בשבילי לעבור להתחיל למוסס את החומות שבניתי כל החיים. ולהבין, כשאני מייצרת את החומות האלה, להיות במודעות של איך אני פותחת את הלב שלי לעולם. אפילו המפגש היום בבוקר, הייתי צריכה ממש לנשום עמוק כדי להיכנס ולהתחבר עם העולם, להתחבר איתכם. זה לא פשוט לי, זה לא, מצד אחד זה הכי טבעי לי, כי אני באמת אוהבת אנשים, אוהבת אדם, אבל מצד שני, המפגש עם העולם בחוץ, הוא באמת בשבילי להיות מודעת לחומות וללב שלי כל הזמן הלב שלי, כמה הוא פתוח כרגע להכיל, כמה הוא פתוח כרגע להיות בנתינה, כמה הוא פתוח כרגע לא לגונן על עצמו, כן? וזה מדהים, כי זה לא משהו שאתה עושה פעם אחת וזה נגמר, כן? הרצף של הוונוס, כשאני עושה אותו פעם ועוד פעם, הוא כל פעם פותח לי עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ממוסס עוד קצת את ההגנות של שנים בניתי, ואני כל פעם מגלה, אוי, הנה עוד פעם הגנות ועוד הגנות. ואני אומרת את זה באמת ממקום של כנות, כי באמת אני חושבת שזה אחד האתגרים בשבילי, ההגשמה בחוץ בעולם, הבסיס שלה, היא באמת היכולת להתבונן ולהיות במודעות כמה אני מגנה על עצמי, וכמה אני בלב פתוח. כשאני בלב פתוח, אז השליחות יוצאת מעצמה. והביטוי של זה במציאות, זה שההגשמה קורית מעצמה. אין מאמץ בהגשמה, ההגשמה קורית מעצמה. אז זה כאילו, זה בעצם הכנת הכלי שלנו. הוונוס זה הכנת הכלי שלנו להגשמה, לפנינה, שזה אחר כך, כן, אבל זה בעצם ההכנה. אני הרגשתי במיוחד בפעם האחרונה שעברתי את הרצף של הוונוס, איך זה יוצר לי מין כמו איזה הכנה פנימית לקפוץ לעבר ההגשמה, כאילו להתבונן על הפחד ולקפוץ מעבר ללב שמנסה כאילו להיות בהגנות.
אז אני אישית רואה באמת את החיבור מאוד גדול להגשמה שלנו בחיים. אבל כמובן שאפשר לקחת את זה באמת לעבודת עומק רגשית, גם במערכות יחסים. אז תודה. תודה רבה. תודה, חני. בעיקרון היה לנו עוד נושא אחד שאנחנו לא נדבר עליו עכשיו, אולי נדבר עליו פעם הבאה, וכבר די נגמר הזמן, אז אנחנו נסיים את המפגש עם המודרה של מפתח 55. תכף סמדר תנחה אותנו, ומי שרוצה יכול להישאר אחר כך, אני פשוט אפסיק את ההקלטה ונוכל לשתף חופשי ולדבר מה שיעלה לכם. סמדר, וגם, תרצי? סמדר, את רוצה מעייני, גם... את רוצה להנחות את המודרה אולי? אני יכולה, אבל אני חושבת שגם חשוב אולי לשים את הלינק לרכישה של הספר. אפרופו שליחות, אז יש לי את קו 2, וקו 2 בשליחות הוא לא, את צודקת לגמרי. איש השיווק, איש השיווק. ובאמת אני אגיד שעבורי המפתחות הגנטיים הם בית, אתמול היה לי שיחה עם שרון אור על איזה זכות זאת שיש לנו אחד את השני, אחת את השנייה, שאנחנו צועדות ביחד וצומחות ביחד, והספר הזה הוא באמת הגשמה של עבודת צוות, שכל העובדים בה הם חלק מהקהילה. והבקשה שלנו, או ההזמנה שלנו, היא שכל אחד ואחת מאיתנו ירכוש את הספר הזה כדי שיוכל לצאת לאור. וזה גם החיבור הזה בין מערכות היחסים להגשמה בחומר, כן? שכל אחד שם מתוך עצמו, מתוך הלב שלו, אז משהו יכול להיווצר בחומר, כי אנחנו עדיין חיים בתוך עולם של חומר, והוצאה של ספר דורשת מימון, אז סמדר, אם את יכולה, שמת את הלינק, וגם אני אגיד שהמחיר כרגע הוא מחיר השקה, אז הוא קצת, בעלות קצת פחות גבוהה, אז אם יש כאן שעדיין לא רכשו 10% פחות. אז זה הזדמנות בהודעה לעשות את זה. אז כן, אז בעצם כל מפתח יש לו מודרה, מי שחדש או לא מכיר, והמודרות הן מחברות אותנו ל-CD, למהות הגבוהה לפוטנציאל שגלום בתוך כל מפתח, בתוך כל תא ותא שלנו, בתוך ה-DNA. אז כמו שמופיע, אנחנו מקפלים את 3 האצבעות, מכנסים אותם אל תוך האגודל, האצבע המורה פרוסה למעלה, ומומלץ לשים כפות רגליים על האדמה, מגע עדין ורך של האצבעות, שים לב למנח של הכתפיים, יש איזשהו מקום בגוף שיש בו מתח, אז אפשר להביא תשומת לב ונשימה. הנשימה שלנו היא באמת הכלי שניתן לנו לשחרר, להרפות. כשאנחנו נושמים עמוק, כל מערכות הגוף שלנו נעשות רגועות ומשוחררות. אז אני מזמינה אתכם להביא תשומת לב לנשימה. ואם יש מקום שהוא מקובץ, לנשום אליו. ולהתבונן מה קורה כשאנחנו נושמים לשם.
ונאפשר לנשימה להתיר, לשחרר את כל המקומות החסומים. תוך חיבור לאחדות, לתודעה הגדולה, לבריאה. נבקש לשחרר עוד מהכבלים, להכניס עוד חופש, עוד אהבה, עוד נשימה. תוך שאיפה ונשיפה, ונחזור. תודה. תודה מעיין, מסמדר ושירן שהיו כולכם. אני שנייה עוצרת את ההקלטה ואפשר... יום מקסים. תודה רבה. תודה רבה. תודה תודה רבה לכולם. רבה. ביי ביי.